ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותה ילה בקרבו. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא אל פרעה. ואם תשאל, השאלה נשאלת מיד, של מה אני אבוא? הרי יש כבר היסטוריה. 7 פעמים באתי אליו, וזה 7 תועבות בליבו. אני בא אליו, נו, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. כן, כן, אני שולח. אחרי זה, בא אליו המכה, צועק למשה, משה, אהרון, רק הולך את המכה, והכביד את ליבו. וירא פרעה כי שרו הצפרדעים, והכביד את ליבו. ולא שלח את בני ישראל ממצרים. נגמר הברד, מכביד את ליבו. אז מה אתה רוצה שאני אבוא? אומר, לא, בוא אל פרעה. כי אני הכבדתי את ליבו ואת אל עבדה. אז מה הכבדת את ליבו? למען שתהיה אותה ילד בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. ואת אותה אשר שמתי בה, מה זה התעללתי? לדוגמה, יש פעמים שרוצים לעשות איזה משחק. אז לוקחים איזה אחד, גיבור גדול. הוא באמת גיבור גדול. ומציגים לפניו, שמים לפניו, איזה פעפוס אחד. ככה כזה גוץ, שמן ונמוך. ואומרים לו, תלחמו. עכשיו הגיבור הזה, צ'פחה אחת מוריד אותו. הוא יכול לעשות את זה, יעשה אותו פיתה על הרצפה. אבל הוא רוצה לתת לו לשמנמן הזה, אומר לו, בוא ניתן לו להרגיש שהוא יכול עליי. שישוב. כן, שיחשוב טוב. אז הגיבור הזה עומד ליד הגוץ הזה, וכאילו הוא משחק כזה, כאילו כזה חלשלוש וזה. בא השמן הזה, נותן לו איזה בעיטה, הוא עושה כאילו, אך, הוא מתגלגל אחורה. הוא רואה שהוא, הצלחתי על הגיבור הזה. הוא מתחיל לקבל ביטחון. הוא בא לתת לו איזה סתירה, הוא בא לפניו, הוא נותן לו סתירה, מסביר לו את הפרצוף שלו. חצי שעה הוא צריך להתאושש מהסתירה שהוא קיבל. אחרי חצי שעה, אבל הוא לא שכח, שמע, קודם אני נתתי לו בעיטה וכמעט גלגלתי את הגיבור. אז עוד פעם, אז הוא הולך, מתחיל לעשות כאילו הוא בא אליו, נותן לו עוד איזה משהו, הוא נותן לו עוד איזה סתירה, בסדר, עושה לו שיווי משקל עכשיו לצד השני, ואז, וכן על זה הדרך. הוא נותן לו להרגיש כאילו שווה במעמד שלו, זה גיבור, גם אני גיבור. הוא קצת יותר גיבור ממני. ואז אחרי זה, כשכבר עומד להסתיים הזמן של המשחק, אז הוא באמת נותן לו איזה ככה, ותשת עליו כפיך, נותן לו איזה כפה פרסה לעני על הפרצוף שלו, וגומר אותו, משתק אותו לגמרי. ככה היה אצל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רצה להראות לעם ישראל, לפני שהם הולכים לקבל את התורה, הקדוש ברוך הוא שליט, תקיף, בעל היכולת, מושל בכל הכוחות, בהכל. אז קודם כל, הביא להם את מכת דם. תדעו לכם, במים אני השליט. אחרי זה, זה היה האלוהים של מצרים, המים, היאור, הנילוס. במים אני שולט. הביא להם את מכת צפרדע, לא רק במים, גם מה שבתוך המים, גם אני שולט. אחרי זה הביא להם את כינים, אומרים, גם על החולות אני שולט. אהרון נתן מכה לעפר הארץ, ויחד עפר הארץ, ותהי הכינם, באדם ובבהמה. נתן את המכה בעפר, הנה אני שולט בעפר. הביא להם את מכת ערוב, לא רק בעפר, ולא רק בג'וקים הקטנים האלה, הנמלים שעל העפר הכינים, גם בבעלי חיים שעל העפר. גם אני שולט. הביא להם שם ספארי בחינם. כל הספארי הגיע. זה הערוב. אחר כך הגיע דבר. דבר זה חיידקים באוויר. אני שולט גם על האוויר. גם על החיידקים, על הווירוסים שבאוויר, גם אני שולט. אחר כך בא השחין. שחין, הבעבועות, זה היה כל החרטומי מצרים כתוב, ולא יכלו החרטומים לעמוד לפני משה, מפני השחין. היית הולך שם בכיכר תחריר במצרים, אתה רואה את כל הפרופסורים שם, שבזה של מצרים, יושבים גב על גב, גב אחרי גב, והם משתפשפים, משתפשפים לעצמם את הגב. וגרם להם בגב, לא יכלו לעמוד לפני משה מפני השחין. הקדוש ברוך הוא הראה להם שהוא שולט בכל האוויר. משה לקח פיח כבשן, מלוא חופניו פיח כבשן, זורק אותו לאוויר, כל האוויר נהיה מזוהם. כל האוויר. הקדוש ברוך הוא הביא להם אחרי השחין את הברד. בברד הראה להם שהוא שולט
גם במים העליונים, גם באש העליונה. אש ומים עשו שלום ביניהם בשביל לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הביא להם אחר כך את ההרבה בשביל להראות להם. הקדוש ברוך הוא שולט גם במעופפים שבשמיים, לא רק בבעלי חיים שפה באדמה, גם בבעלי חיים שמעופפים באוויר, גם בהם אני שולט. הביא להם את החושך. הקדוש ברוך הוא שולט גם במאורות השמיים. הביא להם את החושך, ואחר כך הביא להם את מכת בכורות. זה המכה האחרונה שהקדוש ברוך הוא הראה להם, הנה תראו, אני שולט גם בנשמה, גם בחיים של הבן אדם, גם כן אני שולט. אז זה למען תספר באוזני בנך, אדם ידע, יש לנו תורת אלוקים חיים, תורת נצח, ומי שנתן לנו את התורה, אז הוא שליט ומושל בכל הכוחות, בכל הכוחות כולם. בשביל זה אדם שמקיים את מצוות השם, אדם שעושה את מה שהשם רוצה, תדע לך, מה שהשם שליט בהכל. הקדוש ברוך הוא שולט בהכל. אין חזק ממנו. תעשה מה שהוא רוצה, אז תדע, אתה בצד הטוב. אבל אם אתה לא עושה מה שהוא רוצה, ממנו אין לאיפה לברוח. אליו אתה יכול לברוח. היה בזמן הרב מפונוביץ', הרב כהנמן, אז הוא היה רב בעיירה של פונוביץ', והיה לו שמה מקום שהוא היה מלמד ילדים. באו לשם הפרנסים של הקהילה, הם היו מהמשכילים במרכאות, היו מהאנשים שלא רצו שהרב ילמד אותם תורה, אז הם רצו להכניס כל מיני דברים שהרב ילמד אותם, גם לימודי חול, תלמד אותם גם דברים שלא לרוח היהדות. כן, כמו שרוצים להיכנס לישיבות, רוצים להיכנס... באו לרב, אמרו לו הרב, תשמע, אתה פה רב בעיירה שלנו, אנחנו רוצים שאתה תעשה את הילדים, אתה תלמד כמו שאנחנו רוצים. אם לא, אנחנו מפטרים אותך, אנחנו נכניס פה מישהו שמשהו, מה שאנחנו נגיד לו הוא יעשה. מה עושה הרב? הלך לחפץ חיים. נסע לחפץ חיים, הכהן הגדול מאחיו, כבוד הרב, מה עושים? אמר לו, תדע לך. ככה החפץ חיים עונה לו, תדע לך. כל פעם שיש לך מה להסתפק, תראה מי הולך לנצח, איתו תהיה. תהיה איתו, הוא ינצח, שווה לילה לזה. אז הוא שמע, אומר לו החפץ חיים, נו, מה הבנת? מה אמרתי? אז הוא אומר, לא הבנתי, שהרי מתכוון להגיד לי, שאני עם הפרנסים, שאני אעשה מה שהם רוצים, כי הם החזקים, הם שולטים שם, אין מה לעשות. אומר לו הרב, לא הבנת טוב. אני התכוונתי שאתה תהיה עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא החזק. מי שהולך נגד הקדוש ברוך הוא החלש. אתה תעשה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הוא אמר ככה, טוב. הוא הגיע אליהם, אמר להם, תשמעו, אני לא מוכן לעשות מה שאתם רוצים. אתם לא רוצים, אני לא הרב שלכם. תלכו, תחפשו מישהו אחר. אמרו לו, לא, לא התכוונו שאתה תתפטר. אם אתה בכל זאת זה, תעשה מה שאתה מבין. אנחנו לא נתערב לך. אדם יהיה עם הצד החזק. הצד החזק זה הצד של הקדוש ברוך הוא. תראו, יש לנו בפרשת השבוע, יש לנו דוגמה לדבר. תראו מה זה אדם שמתגבר, מה הוא מרוויח. אם אדם לא היה מתגבר, מה הוא היה מפסיד. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תדבר לעם ישראל, וישאלו איש מאת רעהו, ואישה מאת רעותה, כלי כסף, וכלי זהב, ושמלות. איש מאת רעהו, כן? ההוא אחמד ההוא נהיה כבר רעהו, חבר שלו. כתוב, וישאלו איש מאת רעהו, שילך לעזאזל המצרי הזה, מגיע לו סכין בגרון על זה שהוא שעבד אותו בפרך, פתאום, וישאלו איש מאת רעהו, ואישה מאת רעותה, כלי כסף, וכלי זהב, ושמלות. עכשיו תתארו לכם, מה היה שם? אני בא למצרי, יהודי בא למצרי, אומר לו, אדוני, אני צריך 20,000 שקל במזומן, אני רוצה קולקציה שלמה של שמלות לאישה, לגברת, את כל התכשיטים שיש לאשתך, גם כן אני רוצה, למה? אנחנו הולכים 3 ימים במדבר, עושים חג להשם אלוקינו. אומר לו, טוב, בסדר, שמלות, מבין, תכשיטים גם, אבל כסף לא מה אתה צריך. מה, יש שם המקולת שאתה צריך לקנות? 20,000 שקל אתה רוצה? הוא אומר לו, מה אכפת לך? אני רוצה להרגיש עשיר, זה עושה לי טוב בכיס, אני מרגיש ככה נפוח, אני מרגיש טוב על הנשמה. הוא אומר לו, טוב, תראה, 20,000 שקל אין לי. תכשיטים הלכו לאיבוד. יש לי איזה טבעת עלובה אחת שנתתי אותה לאשתי, מיום הנישואין, לפני 50 שנה, לא קניתי לה עוד טבעת. הוא אומר לו, שקרן כמוך, אני ראיתי, לפני כמה ימים היה מכת חושך, אתה זוכר, עבדאללה, נכון?
ואני זוכר, הסתובבתי אצלך בבית, ראיתי שמה בכספת שלך, יש לך שמה מלא תכשיטי זהב של האישה, ובצד פקט של 20,000 שקל. מה אתה אומר לי לא? נו, מה אתם אומרים? המצרי היה צריך לקחת מבוטה, להגיד לו, חצוף, מנוול, אתה לא מתבייש? חיטטת לי בבית? תלך לכל הרוחות. וכתוב שהשם נתן את חן העם בעיני מצרים, וישאילום, וינצלו את מצרים. עשו אותה כמו מצולה שאין בה דגים. תלך עמוק עמוק בים, אין דגים. כך הם עשו את מצרים. ריקים מהכל. איך זה? תגיד נס, בסדר? קיבלתי תשובה. אבל גם נס, צריך לדעת, איך זה עבד? מה היה שם? תראו מה היה. הקדוש ברוך הוא הביא למצרים מכת חושך. חושך. שלושה ימים ראשונים, לא ראו איש את אחיו. שלושה ימים האחרונים, גם לא קמו איש מתחתיו. היה ככה באמצע האוכל, והיה עמוד השמן. לא זז, הוא לא יכול, אין כלום. עכשיו, שלושה ימים איך בן אדם לא מת? שלושה ימים בן אדם לא אוכל, לא שותה, היית צריך לשלוח שם את כל המדה שבעולם שיעזרו להם שם. איפה הם? איך זה? משה רבנו אמר ליהודי, לכו תאכילו את המצרים. לכו תנו להם אוכל. מה? אני אתן להם אוכל? אני, סכין בגרון אני אתן לו. אני צריך לתת לו אוכל? כן. לכו תנו אוכל, אל תשאלו שאלות. הלך היהודי, בא ליד המצרי, במקום להגיד ככה, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, המצרי יושב כמו איזה פסל, בול עץ, לא יכול לזוז. הוא בא, אומר למצרי, אתה לא יכול לזוז, טוב, אני אתן לך לאכול. מאכיל אותו ככה בכפית, נותן לו עוד אוכל, כמו שמאכילים תינוק, עוד ועוד. עכשיו, הוא צריך להוזיש לו גם את הפת, על חיים אולי, לא יודע מה צריך לעשות. בכל אופן, נתנו להם לאכול. עברו כמה ימים, בא הציווי של הקדוש ברוך הוא, לכו, תבקשו מהמצרים כסף. טוב, הוא בא למצרי, אומר לו, אתה יודע, לפני כמה ימים היה מכת חושך. נו, ואני באתי לעזור לך, לאכול, לשתות. חיפשתי אוכל, לתת לך איזה קופסאות שימורים, איזה זה. אז הסתובבתי, על הדרך ראיתי גם את היהלומים. אומר לו הגוי, מה? אתה ראית את היהלומים שלי, את כל ה-20,000 שקל שם בצד ראית, ולא לקחת? אני אתן לך 40,000, לא 20,000, מגיע לך, באמת מגיע לך. פתאום נהיה וישאלו איש מעת רעהו, נהיה המצרי חבר שלו, עד עכשיו היה שונא אותו, מעמיד אותו בפרך. עכשיו, תראה באמת, אתה האיש ישר, אני מסכים לתת לך. מה היה קורה אם באמת היהודי לא היה הולך נותן לו אוכל? אם היהודי היה הולך וגונב לו, היה יכול אחר כך לקבל וישאלו איש מעת רעהו ואישה מעת רעותה כלי חסר וכלי זהב, לא מקבל שום דבר. תלך תעשה את מה שהשם אומר בתמימות. אל תשאל שאלות, תעשה, כי מי שציווה אותך, אז הוא יודע מראש מה שיהיה. אתה לא יודע, אתה רואה מה שעכשיו, מה שלפניך אתה רואה. אתה לא יודע מה יהיה, הוא יודע מה יהיה. תעשה מה שהוא אומר ותרוויח. אני אסיים בפירוש אחד על הפסוק, פרעו אמר, טוב, אתם רוצים ללכת? טוב, יאללה, לכו. אבל רק צונכם ובקרכם יוצג, יוצג עמכם. טוב, תשאירו פה את הצון והבקר, תשאירו פה. אומר לו משה, לא, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות וזבחנו להשם אלוקים. אז אני זוכר, לפני 14 שנה, שמעתי הרב מרדכי אליהו, עליו השלום, אז הוא אמר על הפסוק הזה ככה. אז היה איזה ראש ממשלה אחד, טיפש מטופש, ואז היה דיבורים על שיחות שלום, מה שנקרא, כל ההיסטוריה של שמדברים על שיחות שלום. אז דיברו על הגולן, על רמת הגולן. אז עוד היה איזה ראש ממשלה שעוד עבר לו בראש אולי כן להחזיר. היה דיבורים, כן ידברו עם האסד, זה שם רשעי מרכב או לא. אז בדיוק היה פרשת בו. ואז רמת בכלל אליהו אמר, תראו, הוא אמר, צריך להגיד לראש הממשלה איך עובדים עם גוי. משה שומע מפרעו, פרעו אומר, טוב, אתם רוצים ללכת? לכו. אבל תשאירו פה את הצאן והבקר. אומר לו משה, גם אתה תיתן לנו זבחים ועולות. וזבחנו להשם אלוקינו. באמת, איפה מצאנו שפרעו נתן זבחים ועולות להשם אלוקינו? טוב, המפרשים עומדים על זה. אבל הוא אומר, אתה יודע איך עומדים עם גוי? ככה. הגוי אומר לך, טוב, תשאיר לי פה קצת. אתה תגיד לו, לא רק שאני אשאיר לך, גם אתה תיתן לי משלך.
ואז יגיד לך, טוב, טוב, אתה יודע מה? את שלך תיקח, אני לוקח את שלי. אז הוא אמר, צריך להגיד לו, אנחנו גם דמשק שלנו. ואז הוא יגיד, טוב, אתם יודעים מה? אני מדמשק, אתם בגולן. ואז יפסקו הדיבורים. זה מה שמשה אומר לפרעה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, גם אתה שלנו. ואז יגיד לו, טוב, אתם יודעים מה? קחו, קחו את הצאן והבקר שלכם, תעזבו, זה תקחו. רק אל תבקש ממני כלום. ככה עובדים עם גוי. אבל ראיתי בפירוש של רבי יהודה אסד, הוא פירש ככה. מה העיקר של הקורבן? כשבן אדם מביא קורבן, של מה הם מביא קורבן? מה העיקר? העיקר הוא שהאדם יחשוב איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. היה רואה איך שוחטים את הקורבן, היה אומר שככה צריכים לשחוט אותו. מפשיטים את הקורבן, ככה צריכים להפשיט אותו. ואז נהיה זבחי אלוהים, רוח נשברה. הוא אמר, כתוב שפרעו, בקריעת ים סוף, הוא פרעו הקריב. מה זה הוא פרעו הקריב? הקריב את ישראל לאביהם שבשמיים. פרעו נוסע מאחריהם, מקדים הים, עם ישראל צועקים. מה נעשה? צועקים על הקדוש ברוך הוא, הלב שלהם נשבר ונבכה. זה זבחי אלוקים. אז אומר לו משה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. אתה תגרום את הזבחי אלוקים שיהיה לנו אז, שמה, זה אתה תגרום. זה יהיה ממך, בגלל שהעיקר הזבח, זה מה שבן אדם מתקרב, שובר את ליבו ומתקרב לקדוש ברוך הוא. נזכה בעזרת השם, שכשם שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים ונפלאות לאבותינו בימים ההם, ככה יעשה לנו ניסים ונפלאות, יגאל אותנו גאולה שלמה במהרה בימינו. עושה ברכת המזון. אחרי ערבית? תדיר ושנו תדיר, ברכת המזון. צבא בא לידך. דקות. קדיש אנחנו...